יש חבדניק אחד, עכשיו פורסם. קנה ספה יד שנייה ביד שתיים. הביא אותה הביתה, ניקו את הספה עם שואב אבק. פתאום ראו שיש שם 100,000 דולר. התקשר למישהו, קנה ממנו, אמר לו, בשם השם אני מתקשר אליך. יש לי הלכה בשולחן ערוך. אלו מציאות, גמרא בבא מציאה. יש הלכה בשולחן ערוך. אם מצאת מציאה ויש סימן, צריך מהר להביא את הבן אדם שייך לו. הספה קניתי ממך, היא שייכת לך. תבוא תיקח, הוא אומר לו, לא ידעתי שיש שם. זה כנראה אבא שלי, פעם יחבי. לקח 100,000 דולר. אמר לו, דבר אחד החבדניק אני מבקש ממך. שתניח תפילין. חילוני, שנים לא ראה תפילין, הניח תפילין. ולקח 100,000 דולר שחבדניק ישר, שקיים הלכה פשוטה. אם מצאת מציאה ויש עליה סימן, תחזיר. הלכה אחת. תאר לך שזה היה בן אדם לא שומר הלכה, לא יודע הלכה. אין לו מושג מה זה הלכה. הוא כלב כמו ליברמן ולפיד ודומיו. היה לוקח את 100,000 דולר ונוסע לדובאי, הדובי הזה. זה ההבדל בין שומר הלכה לכופר בה. יש לי בחור, מה זה מתק מכפר יונה. מתק. שבוע שעבר ניסה להתאבד, לא הצליח. למה? עשה עבודה למישהו בכפר סבא, והוא בכפר סבא נתן לו הקיצה של 725 אלף שקל בצ'קים. הוא אומר, כל הפועלים רוצים כסף, אין לי איך לשלם להם. רבנו, אין לי איך לשלם להם, איך אני אשלם להם? אומרים לי, אתה גנב, אתה גזדן. אמרתי לו, אני לא גנב, בוא תראה צ'קים חזרו. הוא אומר, מהבושה, ניסיתי להתאבד, לא הצלחתי, תחזק אותי. אם אנחנו לומדים הלכות, להיות ישר, ממון, גזל. גזל זה אותיות ג' ז' ולמד. זה אותיות של צער. ג' זה 3 ימים לבכי, ז' זה 7 ימי שיבה. למד זה 30 יום של השכרה, אתה תראה צער הגוזל. ואנחנו גוזלים פה אחד את השני, כי אנחנו לא יודעים הלכה. כי לא רוצים שנלמד הלכה. רוצים שנהיה סבקות. שנהיה כמו אלה, הכלבים, הממזרים האלה, הרפורמים. בא לכותל, מבקש מאלוקים, עזרה. ואחר כך אומר לך, עבור למדינת הלכה, עם אח שימך, סבקה.